מה שרציתי להגיד אפרופו השיעור שעשינו אותו אתמול בעניין של קומפוזיציה, שזה משהו מאוד מאוד חשוב. דיברנו על שלושה דברים שהם עיקר החשיבה שלנו כשאנחנו רוצים לבנות קומפוזיציה. זה קודם כל אנחנו רוצים לחפש איזושהי נקודת מיקוד שהיא זאת שאליה אנחנו מכוונים, את זה אנחנו רוצים להראות. כל השאר זה בעצם איזושהי עזרה בשביל ליצור עניין וליצור את המיקוד. זה דבר אחד. דבר שני זה המבנה, איזה סוג של מבנה יש לנו מבחינת הקומפוזיציה, ולשים לב אליו ולראות את לראות את העניין הזה. פה אני רואה שהחדות פה היא קצת באיזושהי תנועה. בכל מקרה, אמרנו ככה, אנחנו רוצים אחד, מיקוד, זאת אומרת, בעצם זה הנושא שלנו, מה אנחנו מציירים. שתיים, זה המבנה. ומה ששמתי לב מכמה אנשים שעשו שיעורי בית, שכל העניין של האיזון הוא לא עד הסוף ברור. עכשיו, מה זה איזון? איזון זה בעצם כשאני מסתכל על הציור ואני רואה מה רצו להראות לי, מה ציירו בציור שאני אסתכל עליו, אני רוצה לראות שבאמת העין שלי זזה לכל הכיוונים וגם מסתכלת על יתר המקומות בציור. כמובן כל הזמן חוזרת, נניח אם פה הנושא, כל הזמן חוזרת לנושא, אבל גם רצה לכאן וגם רצה לכאן וגם רצה לכל מיני מקומות בציור. נכון שיכול להיות שמגיעים לכאן וזה לא מספיק מעניין אז חוזרים חזרה, אבל זה בדיוק העניין, שלא יהיה כאן מעניין, שלא נשאר כאן, אבל זה נותן איזושהי תשובה לנושא, מספר את הסיפור, עוזר לסיפור וכו' וכו'. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל מה שאני עושה, השיטה שלי שאני כאילו מסתכל על הציור, מישהו אחר צייר אותו, וכמישהו אחר צייר אותו אז אנחנו מכירים את זה שיותר קל לי להסתכל על מה שלא טוב, על מה שלא נכון וכו'. כשאני מסתכל על הציור שלי אני כל הזמן מסתכל כמה טוב עשיתי, אז אני כאילו מסתכל מבחוץ מה קורה לי בעין, לאן היא רצה, לאן היא הולכת. ואם יש איזה משהו שהעין קופצת לשם, יש שם כנראה איזושהי בעיה מעבר לנושא שאני רוצה להראות. אבל אם חסר לי איזה משהו או משהו כזה, זה תמיד איזושהי בעיה. עכשיו, אז זה משהו לגבי האיזון, כי אתם יכולים לעשות משהו פנטסטי ושהדבר עצמו יהיה מאוד יפה, אבל אתם מחטיאים את הציור עצמו בגלל העניין הזה של האיזון. אז זה לגבי משהו לגבי אתמול ולגבי שיעורי בית, מי שרוצה לעשות. מה שאנחנו, שני אנשים רוצים להיכנס, בואו נראה, view, סליחה שנייה, נכניס אותם. נכנסתם? יופי, אנחנו 19. אני אנסה לראות שלמדי פעם אנחנו מקבלים עוד אנשים פה לזה. מה שרציתי לעשות רגע לפני שאנחנו נכנסים לעניין של ההשתקפויות, להגיד משהו עקרוני, אני מקווה שכולם מכירים את זה, רק נזכיר את העניין הזה. כשאנחנו מתייחסים אל החלל שלנו, החלל שלנו הוא תמיד שטוח, דו-ממדי. דו-ממדי, זה החלל שלנו, אין לנו עומק. ברגע שאנחנו עושים איזשהו אלכסון, אז האלכסון הזה הוא מייצר לנו תחושה של עומק. עכשיו, שני קווים מקבילים שמקבילים למישור של הדף, כמו סולם למשל, בצורה כזאת, הם לא מקבלים עומק. אבל אם ניקח את הסולם הזה ונהפוך אותו נשכיב אותו על הרצפה, או נקרא לזה פסי רכבת, אז אנחנו רואים כבר שזה נכנס לכיוון העומק. אז זה משהו שאני רוצה שתזכרו אותו, כי אנחנו רוצים בעצם, אם אתם חושבים על זה אחר כך, זאת אומרת שלב הבא,
אז יכול להיות שזה איזשהו מלבן בכלל כל הדבר הזה, אבל המלבן הזה יכול להפוך, הנה המלבן הזה, ונשים מאחוריו עוד מלבן בדיוק באותו גודל, ונחבר את הקווים, ונקבל תיבה מלבנית, והתיבה המלבנית הזאת היא כבר לא מולנו, כמו התיבה הזאת, שהיא מולנו, שאנחנו לא רואים לא ימין, לא שמאל, לא למעלה ולא למטה, אלא היא כבר הולכת לאיזשהו כיוון. ואנחנו רוצים לחשוב שלמעשה כל דבר שאנחנו יכולים לצייר אותו כשהוא נכנס למרחב ומתאר איזשהו עומק, אם אנחנו יכולים להכניס אותו לתוך איזושהי תיבה מלבנית, זה יכול מאוד לעזור לנו להבין את העניין הזה של התלת מימד ושל העומק ואיך אנחנו יוצרים אותו. כי גם הדבר הזה, אם אני מוריד כאן וכאן, אם אני מוריד את הקווים האלה, אני יכול גם להוריד פה ופה את הקווים האלה, ואני מחבר את זה ואת זה, אז תראו שיש לי פה תיבה מלבנית שבעצם נכנסת פנימה. אז מהפסי רכבת האלה זה בכלל איזושהי תיבה מלבנית שיש לנו, שהיא מקבלת עומק. ועכשיו אם אתם רוצים להכניס פה איזשהו משהו עגול, איזה צינור או משהו, לא יודע מה, זה גם בתוך הזה, או פה למשל, כן? אנחנו עושים לחשוב על זה שיש לנו פה את ה... זה, אנחנו עושים איזשהו גליל שהולך לעומק, אז זה אולי הגליל בפני עצמו קשה לנו לתאר את ההתרחקות שלו מאיתנו, אבל ברגע שאנחנו מכניסים את זה לתוך תיבה מלבנית, מיד זה עוזר לנו. אז זה משהו שאפשר לחשוב עליו, לשים אותו בתוך הזיכרון, כי למעשה מה שאנחנו מדברים כל הזמן בעניין של הרישום זה שהבסיס שלנו כל הזמן בציור, ואני אחזור על זה כי עד שזה יבוא לכם בסיוטים בחלומות, זה שאנחנו מדברים על משולש, אנחנו מדברים על עיגול, ואנחנו מדברים על מרובע, שזה שלושת הצורות הבסיסיות שאין יותר מהצורות האלה, וכל דבר בעצם נגזר מהצורות האלה. אז אנחנו יכולים ככה ללמוד לצייר את העניין הזה. מה שרציתי להראות לכם לפני שאנחנו מדברים על ההשתקפויות, זה משהו אפרופו שזה יכול, אחר כך זה יהיה לנו, זה מה שיכול לעזור לנו בהבנה, זה הדבר הזה שתכף נשים אותו ככה וככה. זה איזשהו מקל שאני מניח אותו על האדמה, בסדר? שיהיה על האדמה. ואני אומר שהשמש, הכיוון של השמש, זאת השמש או האור, לא משנה מה זה, וזה הכיוון הזה, זה מגיע מגיע מהכיוון הזה. מה שקורה זה שהצד הזה הוא צד שמקבל צל. עכשיו בגלל שה נניח שזה טוב, נעשה את האדמה, אבל זה יגיע לפה, כן, זה הכיוון, זה יגיע לפה, אז הצל למעשה מגיע, נכון, ההסתרה היא לא זה וזה, היא לא ההסתרה הזאת, כי אם האורך הזה והאורך הזה, אלא ההסתרה היא בעקבות הקרן שמש שאנחנו, או מקור האור שלנו, שיוצר את זה. למה אני אומר את זה? כי זה לא, אין לנו פה חוק בעניין של הצל, אין לנו פה איזשהו חוק שאנחנו יכולים להגיד זה שווה לזה או זה שווה לזה, זה תמיד איזושהי תוצאה של הזווית של השמש שלנו. אם אנחנו נשים כאן את זה, נגיד, תכף אתם תבינו גם למה אני קושר את הדבר הזה, אני גם צריך להבין את זה, זה יהיה קצת יותר לכיוון הזה. אז כמובן שזה גם מקבל אור, וגם כאן יהיה לנו את הדבר הזה, נכון, שזה מקבל אור ונכנס ככה לכיוונים.
יכול להיות קצת יותר ארוך. אז גם בעצם הקטע הזה הוא מקבל צל, אבל גם מה שקורה כאן, שיכול להיות שזה, הוא למעשה יכול להיות שהוא פה. זאת אומרת, נמחוק את זה רגע. נכון, הצל של זה יכול להיות באיזשהו אופן, הוא מגיע לפה. אז יש לנו את זה, ויש לנו את זה. יש לנו כמובן את זה. יש לנו את הדבר הזה, ופה יש לנו את הצל, אוקיי? משהו נחמד לזכור אותו, שאנחנו רוצים לצייר, כמובן, שזה תופעות שקורות כל הזמן, שגוף מטיל צל על גוף אחר, וגם הוא ממשיך, אנחנו נראה את זה תכף שנעבוד על ההשתקפויות. אבל תראו, זאת הזווית הזאת של הזה. אם האור יבוא מכאן, נכון? אם האור יבוא מכאן, אנחנו נראה שבעצם זה מטיל כאן, ויש מצב שהצל שלנו יהיה מאוד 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 קטן. זאת אומרת, האורך של הצל הוא לא האורך של הגוף שמטיל אותו, אלא זה תמיד משתנה לגבי הזווית שהאור מכה בצורה. אז זה משהו שאתם רוצים לזכור אותו, אפרופו הצל. למה אני אומר את זה? כי אנחנו מדברים על השתקפויות. דור סידר כאן שולחנות, אני פשוט מרגיש כמו איזה בעולם דיגיטלי. למה אנחנו אומרים את זה? כי בעניין של השתקפות, השתקפות. אז אתם רואים את זה? רואים? זה מספיק בתוך זה טיפה מוסתר. רגע, שלושה אנשים, שנייה, שלושה אנשים מחכים לנו פה. אדמית. ליאורה, את כולה מה מתנתקת, למה? אוקיי, השתקפות. אוקיי, אנחנו מדברים על השתקפות, רואים את זה קצת יותר טוב עכשיו, אני חושב. אז החוק לגבי השתקפות היא תמיד על ה... היא תמיד של משהו על ה... אנחנו מדברים על מים או על מראה במקרה הזה, זה לא שאנחנו רואים, לא מתייחסים כרגע לזה שאנחנו יכולים לקחת איזשהו בקבוק זכוכית ולשים לידו משהו, ואנחנו רואים את ההשתקפות בתוך הבקבוק זכוכית. זה דברים, או איזושהי מתכת או משהו כזה. זה דברים שקורים, אבל חלים עליהם חוקים אחרים, בגלל שזה זה משהו שקשור לפני השטח של הגוף שמקבל את ההשתקפות, ולא ניכנס לזה עכשיו, אולי בהזדמנות. עכשיו, אז מה אנחנו רוצים להגיד? אנחנו רוצים להגיד, וזה יתקשר לנו לזה, זה פני המים, אוקיי? ואם אנחנו ניקח איזשהו מקל, ואנחנו נשים אותו, המקל מה שנקרא, המקל מהבדיחה הקודמת, ונשים אותו כאן, אם המים שקטים, אנחנו נראה את זה תכף כשהמים לא שקטים, אם המים שקטים, מה שאנחנו רוצים לזכור, שברגע שזה נמצא על פני המים, הגובה של הזה הוא קצת ילך ימינה. עכשיו בסדר, אני גם... מה? עכשיו אני במיוט, נכון, אני חסת במה הזה. אני במיוט. שומעים את לא במיוט? את לא במיוט, שומעים אותך. מי זאת שלא במיוט? מיוט אול. תשימו לב שאתם במיוט, לא להריש, אנחנו כבר 23 פה. אז מיוט אול, סליחה, תעשו מיוט שם. תראו שאתם במיוט בבקשה, אנחנו פה רבים וטובים. כן, אני נתתי לכם אפשרות לעשות על מיוט לעצמכם. אז הגובה הזה הוא מכפיל את עצמו, זאת אומרת 1 שווה 1.
זה מה שקורה כשאנחנו מסתכלים על משהו שנמצא על פני המים, כן? אם יש לנו איזשהו מצוף, אם אנחנו מצרים מים, יש לנו איזשהו מצוף של סירה והוא על פני המים, הוא פשוט יכפיל את עצמו. זאת אומרת, זה יהיה אותו דבר, זאת תהיה ההשתקפות שלו. ואנחנו רוצים להסתכל על זה, כי זה גם מבחינת העניין, אם זה צד של סירה, זאת סירה, וזה הצד שלה, אוקיי, צד של סירה, נסתכל על זה. מה שקורה זה שבעצם, ההשתקפות היא תהיה כזאת, זאת אומרת, זה יהיה, או טיפה יותר לפה, הגובה הזה יהיה פה לגובה הזה, זאת הסירה וזאת ההשתקפות שלה, אוקיי? זה יהיה בדיוק, אותו דבר, אוקיי? מה שאנחנו רוצים, לזכור אותו. אבל מה, יש עניין שהוא קצת, מורכב, וזה, לפעמים יש לנו דברים שהם לא נמצאים על המים, נמצאים קצת יותר רחוק מהמים. נגיד יש לנו פה איזשהו בית שנמצא טיפה יותר רחוק מהמים. ומה שאנחנו, רוצים לחשוב למעשה, זה שיכול להיות שיש איזושהי הגבהה. זאת אומרת, המים לא ימשיכו לפה, כי הבית הזה הוא יהיה על קו המים, אלא יכול להיות שיש לנו איזושהי הגבהה פה. זאת אומרת פה יש לנו סוג של איזושהי גדה. מחקתי פה את מחקתי כאן את המצוף, אבל זה לא נורא. יש לנו פה איזושהי גדה, ופה הבית נמצא באיזשהו מרחק, זה בית שתראו שזה בית. הבית נמצא במרחק הזה מהמים. אז מה שאני רוצה לחשוב זה, אם הייתי ממשיך, זה פני המים וזה פני האדמה, זאת אומרת פה יש לנו את האדמה, מה שאני רוצה לעשות זה לראות כאילו שאני ממשיך את הקו של הבית כלפי מטה, ואם הייתי ממשיך את הקו של פני המים לכיוון הבית, יכול להיות שזה היה נפגש פה, כן? זה היה פה וזה היה פה. זאת אומרת שיש מצב שבעצם פני המים של הבית הם לא כאן קדימה, אלה נמצאים באיזשהו מקום מתחת לבית כאן. ואז מה אמרנו לפי החוק הזה? אמרנו שהגובה של הגובה מעל המים הוא כמו הגובה מתחת לפני המים, כן? זה, או פני המים מתחת לזה. אז עכשיו זה לא מכאן לכאן והבית יגיע לנו לפה בגובה שלו, כן? מפני המים עד לגג יגיע לפה, למקום הזה, אלא זה מתחיל בעצם מכאן לכאן. אז אני לוקח את הגובה הזה עכשיו, כן? ואז אני הולך מכאן, כאילו מפני המים, ובעצם הבית מגיע לכאן. אז אם אני אשים כאן, מתחת לזה בדיוק את הגג, אז יש מצב שאני, עם הגובה הזה, יהיה נכון לגבי הגובה הזה, יש מצב שאני אראה, פה יש לנו את הגדה, נכון? היא מכפילה את הגדה, פה מכפילה את עצמה. נכון, זה פה, זה ההשתקפות של הגדה הזאת, פה הגדה, נכון, ואז אני רואה רק, נגיד טיפה פה, איזשהו קטע מהזה, אולי קטע קטן מהדלת. זה מה שאני בעצם רואה. לא לשכוח את, את האדמה שגם, או את הגדה שהיא גם משתקפת, כן, בקטע הזה. אז למעשה פה אני רואה את כל הבית, ופה אני אראה רק חלק קטן ממנו, כן, זאת תהיה השתקפות של הבית, יהיה רק חלק קטן חלק קטן מהבית. כן? לא הבנתי? על פי מה אתה מחשב את הקו החדש של פני המים? על פי מה אתה, כאילו, אתה עושה את זה על פי תחושה? על פי מה אתה מחשב את הקו הזה שסימנת אותו חזק בערך באמצע המצוף? על פי מה חישבת אותו? כן, טוב, תשכחי מה... אני רוצה להוסיף גם אם אתה יכול לחזור על ההסבר, כי אני גם לא הבנתי. בסדר, נחזור. אני יודע שזה נקודה מורכבת, זה בגלל שאנחנו מדברים על השתקפויות, דיברנו על זה פה בשיעור, אני לא בטוח שזה נקלט בזיכרון לכולם, אז אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. בואו נסתכל על זה רגע, על הסיטואציה הזאת. להפסקה שלך תקרא לנהגה. נניח שאנחנו עכשיו לוקחים
את, ה... את זה מהצד, אוקיי? עכשיו אנחנו מסתכלים מהצד, חתך צד, אנחנו עכשיו מפה, אנחנו מסתכלים מפה עכשיו על כל הסיטואציה הזאת, הנה פה זה, סליחה, פה זה אנחנו, ופה זה המים, אוקיי? עכשיו, אנחנו אמרנו ש... ש... אם זה ככה, ואנחנו מסתכלים פה, אז הגובה הזה של הזה, הוא משתקף פה, בדיוק אותו גובה, זאת הגדה, גדה, בסדר? של, ה... של הנהר, של הנחל, נחל, אוקיי? אז זה משתקף פה, זאת אומרת, תנסה את ההשתקפות שהיא תהיה כזאת. אז זה יהיה מכאן לכאן, יהיה הגובה שלה, אוקיי? בגלל שהיא נוגעת במים, זה קו המים, פה זה קו המים, מים. עכשיו, אני שם פה את הבית שלנו. אוקיי? הנה הבית שלנו, הוא כזה. הבית עכשיו, הוא לא נמצא כאן. אם הוא היה נמצא כאן, נכון? אז היינו רואים את ההשתקפות שלו פה, נכון? באופן טבעי, המשך, הוא, זה מתחתיו, זה קו המים שלו, וזה כאן. אז למעשה, מה שאנחנו רוצים לחשוב, שהוא נמצא בעצם מתחת לקו פה, אוקיי? אבל, בגלל, זה נקודה חשובה, תשימו לב, אתם אומרים לי, רגע, אז אוקיי, אז זה ככה עם ככה, נעשה ככה ונכפיל את זה, וזה יהיה הגובה של הבית, בדיוק כמו הבית שקרוב הנה. אנחנו רוצים לזכור שאנחנו כרגע נמצאים מעל הנהר ומעל האדמה ומעל הקטע הזה של הבית, ובעצם מה אמרנו לגבי הפרספקטיבה עם הפסי רכבת? שאנחנו, משהו מתרחק מאיתנו, הוא עולה, זה העדן של הרכבת הקרוב, זה יותר רחוק, יותר רחוק, יותר רחוק, יותר רחוק, יותר רחוק. זאת אומרת, שאם אנחנו נעשה את זה בהשאלה לזה, אז זה יהיה הקו הקרוב אלינו, זה יהיה זה, ופה יהיה כבר קו יותר רחוק ויהיה קו יותר רחוק. זאת אומרת שבעצם הבית לא יושב על הקו הזה, יכול להיות שהוא יושב על הקו הזה. אוקיי, זה הבית שלנו, אוקיי. ואז הוא לא משתקף מפה, הוא משתקף בעצם מפה. זאת אומרת, יש מצב שהבית הוא איפשהו פה. אז אני מוריד קו מכאן, כן? ואני מעלה קו מכאן. עכשיו תראו, זה עניין של, שאנחנו רואים את הזווית של ה... של הפרספקטיבה שלנו, איך הדברים מתרחקים מאיתנו, איפה קו העין שלנו ביחס לנושא, ואז אנחנו נקבל, יכול להיות שנקבל שבעצם הבית יושב, או הקו כאילו עלה והתרחק מאיתנו ונפגש כאן, כמו שהוא עלה והתרחק ונפגש כאן. ואז אני ביחס לנהר, אני מודד את הגובה הזה, כאילו שבעצם העליתי את פני המים. למה העליתי אותם? כי הם בעצם התרחקו ממני, ואם אני מעל הצורה וזה התרחק ממני, אז זה הלך וזה התרומם ונהיה לי בעצם מרחק יותר קצר. תגידו לי שלא הבנתם ותגידו לי שהבנתם, ואני אסביר את זה עוד פעם, כי זו נקודה מאוד חשובה. אמיר, למה הרוחב של הבית לא משתנה? מיכל, זה הסרטוט שלי, זה בכלל מה זאת אומרת לא משתנה? ההסבר שלך בעצם הוא צריך לגרום לזה שהבית, הרוחב שלו ישתנה. לא. ההשתקפות היא בדיוק אותו דבר מלמטה הזה, הוא לא משתנה. הוא לא מקבל זה. אם הוא היה מקבל פרספקטיבה, זו היה הצורה שלו. אבל את רוצה לחשוב, כמו שעשיתי לך פה בסירה, אוקיי? זה ככה וזה ימש מתחת ומתחת. אין מצב שזה ההשתקפות הולכת ימינה. ההשתקפות הולכת ממש מתחת. היא אף פעם לא תלך שמאלה או ימינה. זאת אומרת, אם זה הרוחב של הבית, אז הבית עצמו, הקיר שלו הוא לא מתרחק אחורה, הקיר שלו נשאר ניצב אלינו. לכן הוא מקבל את הרוחב הזה. בסדר? אוקיי. עוד שאלות. נוער, זה מאוד, מאוד חשוב העניין הזה של להבין את זה, כי אתם רוצים לתת איזה משהו מציאותי ושנאמין לו. אוקיי. אני מבינה את זה אינטואיטיבית, אבל את ההסבר המילולי קצת קשה לי. זה, ראית את זה? הבנת מה קורה פה?
כן, אני מבינה את זה מצוין, כאילו יש מרחק בין הבסיס של הבית לבסיס של ההתחלה של ההשתתפות. זאת אומרת, הקו, הבסיס של הבית על היבשה, על הגדה, וההתחלה של ההשתקפות בתוך המים, יש שם איזשהו מרחק. נכון. נראה לי, זה אותו מרחק מהבסיס של הבית עד קו המים, ומקו המים עד תחילת ההשתקפות. יש איזה מרחק זהה, אם אני תופסת נכון. נכון, אבל בגלל שהבית לא יושב, מה אמרנו כאן? כן. נכון? זה המרחק. שזה הוא אותו מרחק מקו המים עד תחילת ההשתקפות. אוקיי, אני אחזור ואני אסביר את זה. אני הבנתי מה את שואלת או מה את אומרת. תודה. האקסיומה שלנו היא כזאת, שכשיש לנו משהו שנמצא על קו המים, ההשתקפות שלו היא שווה לגובה שלו מחוץ למים, אוקיי? ראינו את זה כאן, ראינו את זה פה בסירה, פה שהם יושבות. עכשיו, אנחנו לוקחים את החוק הזה ואומרים, רגע, אבל אני מסתכל ואני רואה בית שהוא לא יושב על המים, הוא יושב טיפה פנימה, רחוק מגדת הנהר, ועדיין אני רואה את ההשתקפות שלו. מה גודל ההשתקפות שלו? איך אני קובע את גודל ההשתקפות שלו? ואז, הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות זה ברור שבמציאות אנחנו יכולים למדוד את זה, אבל אנחנו רוצים להבין את זה גם מבחינה תיאורטית. אז אנחנו אומרים, בוא ניקח את קו המים הזה ונלך, נעשה אותו מתחת לאדמה עד שהוא מגיע מתחת לבית. עכשיו, בגלל שהבית מתרחק, אז גם, וכאילו עולה למעלה, בגלל שהוא מתרחק, אז הוא עולה למעלה מבחינת הפרספקטיבה שלנו, אז גם הקו המים עולה למעלה. ואז במקום שזה נפגש, זה אני מוריד מכאן ומעלה מכאן. למה אני מעלה מכאן? כי זאת הפרספקטיבה שלי. יכול להיות שאני אהיה יותר גבוה, אז יהיה אפילו יותר גבוה. זאת אומרת שיכול להיות שאני מסתכל על הבית עוד יותר מגבוה, מזה עץ, ואז יכול להיות שהלחסון הזה יהיה עוד יותר גבוה. זה גם אפשרות. ואני אומר, הלחסון הזה הוא תוצאה מנקודת המבט שלי ביחס לבית. זה הרעיון. אמיר, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן, חמדה. אני לא מבינה, אתה קודם אמרת על החלק השני, שאנחנו כאילו מסתכלים מהצד. מה ההבדל בהשתקפות בין זה שאנחנו מסתכלים ישירות על הבית, מבחינת ההשתקפות שלו, ובין זה שאנחנו מסתכלים מהצד? והבנתי את העניין של פסי הרכבת, אבל האם זה באמת ככה? כאילו, אני רואה את הבית אחרת בהשתקפות, איך אני רואה אותו בהשתקפות אם אני מסתכלת? מהצד. את לא, את לא, לא, אין מצב, אין מצב, אין מצב. את לא מסתכלת עליו מהצד. את לא תסתכל עליו מהצד. השתקפות היא כלפי מטה. היא לא, את לא יכולה לראות את זה מהצד. יכול להיות שתסיע על הנהר ותראי את ההשתקפות שבאה ממול. את לא יכולה לראות את זה. אני מצביע על המסך במקום על פה. מה שיש כאן ישתקף כאן. מה שיש כאן ופה אין כלום, פה יש הגדה של הנהר, אז את לא משתקף, אוקיי? אני עשיתי את זה בשביל כאילו ננסה להבין בעצם מה קורה, איך זה המצב הזה שאני אומר שהקו עולה. למה הקו עולה? מיטל שואלת איך הקו עולה, לאן הוא עולה. אז אני אומר, בוא נחתוך את זה מהצד, נסתכל על זה. ההשתקפות היא תמיד כלפי מטה, מכאן לכאן, מכאן לכאן, היא לא לצד. אין השתקפות לפה, אין מצב כזה. למי שרואה מפה, אז ופה זה מים, אז יש לו השתקפות לפה. אנחנו אבל פה, ככה זה השתקפות. פה מה שרציתי להגיד ולתאר את זה, שבעצם הקו, זה הקו המים, בעצם ברגע שהוא מתרחק מאיתנו כאן, שזה כאילו כאן, אז כאילו שהקו מים עולה, אוקיי? עולה בהתאם לזווית של הפרספקטיבה שלנו, הקו העין שלנו, זה יעלה, וזה יעלה עד שזה נפגש. אז יכול להיות שזה נפגש כאן, ואז קו המים שלנו בעצם הוא פה ולא כאן. אם הוא היה כאן, זה היה הגובה של הזה, אבל זה בעצם זה פה, כן? זה כאן. אם זה הנקודה הזאת, זה פה למעלה, והנקודה הזאת זה פה למטה, קו המים, אוקיי? אז זה הקו של זה הגובה שלו, ותראו, הוא עובר יותר מדי גבוה.
זה הגובה שלו והוא יהיה יותר מדי גבוה, אבל הגובה שלו בעצם הוא מכאן לכאן הוא יותר נמוך, שזה בעצם מכאן לכאן, שזה גם יותר נמוך מאשר כל הגובה הזה. זה רק הסבר, אין מצב שאנחנו רואים השתקפות מהצד. זה משהו שהוא לא... יכולים לראות איזה שהם כהות או משהו, אבל ההשתקפות היא תמיד ביחס אלינו, ביחס אלינו. אנחנו נזוז שמאלה ונזוז ימינה, ההשתקפות היא תזוז איתנו, היא לא נשארת במקום. היא לא קבועה, היא ביחס לנקודת מבט שאנחנו מסתכלים. אמיר, יש לי שאלה. Yes, go ahead. זה אם השמש ממש מעל, או שזה לא משנה באיזה זווית השמש? לא, לא, בכלל אין שום קשר לשמש. רק מה שרציתי להראות, שאולי זה יכול לפעמים, בגלל שאנחנו תכף נראה את זה בצילומים, שיש לנו גם צל של השמש וגם השתקפות. אז אמרתי שהצל שהשמש מטילה, אין לו קשר להשתקפות, הוא יכול להיות קצר והוא יכול להיות ארוך, תלוי בזווית של השמש ביחס לגוף, נכון? זה מה שאמרנו, שאם השמש פה, אז הצל הוא ארוך, אם השמש מפה, אז הצל הוא מאוד קצר, בסדר? זה בעניין של השמש. כן, זה הצל. ההשתקפות היא אותו, אם היא על קו המים היא אותו דבר, ואם היא לא על קו המים היא לא אותו דבר, ואמרנו איך למצוא אותה, אנחנו צריכים להזיז את קו המים. תראו, יכול להיות שיש פה שדה, ואולי יש כאן איזה שהם הרים, שיכול להיות שהם גם באיזשהו אופן השתקפו פה. למה הם השתקפו פה? כי אם אני מוריד מההרים וזה, אז יכול להיות שזה בכלל, הקו של המים הוא בכלל יכול להיות שהוא פה. ואז מכאן לכאן אני מוריד אותו, וההרים, יכול להיות שההרים האלה בכלל נראים ככה, שהם חותכים את הבית, נכון? יש מצב. מבינים את זה? הקו של בגלל שהקו של הערים הוא לא על הקו של הבית. הערים מתחילים יותר רחוק מהבית, זאת אומרת שהקו של המים הולך יותר אחורה. אז תראו מה קורה. פה יש לנו בית ויש לנו את ההר מאחוריו. פה יש לנו בית ומעלה, פה יש לנו בית והבית מסתיר את הערים. אם אנחנו לא מבינים את הפרספקטיבה של ההשתקפות, אנחנו יכולים להגיד, רגע, זה מעל הבית. בוא נשים אותו פה מעל הבית, אבל אז יהיה לנו הר, נתאר הר שהוא מאוד מאוד גבוה, הרבה יותר גבוה מאשר במציאות. אז אני אומר, זה איזושהי אינדיקציה לגבי איך אנחנו מחושבים על ההשתקפויות. אוקיי. שוט. מישהו, עוד מישהו? עוד שאלות? כשעשית את ההר, אז היה נראה שכאילו העלית את פני המים לקו התחתון של ההר. נכון? נדמה לי שזה פה, כן. אני לא מצליחה להבין על פי מה אתה קובע את הקו של פני המים. כאילו אם היית אומר לי, הקו של פני המים של ההשתקפות, בוא נקרא לזה ככה, הקו של ההשתקפות הוא בתחתית הבית, הוא בתחתית ההר, אז הייתי יכולה להבין. אבל פה אתה אומר לא, הוא לא בתחתית הבית, הוא עולה מעט מעל קו פני המים הרגיל. על פי מה אתה קובע את זה? זאת אומרת, על פי מה אתה קובע את העלייה הזאת? אתה אומר שאתה קובע את זה לפי פרספקטיבה, אבל גם אתה לפי פרספקטיבה נתת איזשהו מקום. על פי מה קבעת את זה? תראי, אנחנו כל הזמן מתייחסים לזה שיש לנו איזשהו קו עין באיזשהו מקום, אוקיי? זה העין? יש לנו איזשהו קו עין באיזשהו מקום, ודרך הקו העין הזה אנחנו מסתכלים על הנושא, אם זה מגבוה, אם זה מהצד, מגובה של בן אדם, או נגיד מה שאמרנו, גובה צפרדע מאוד נמוך, אוקיי? אז האלכסון שלנו, האלכסון הזה שלנו, הוא בעצם נקבע מעצם זה שאיפה אנחנו נמצאים, בסדר? זה נקבע מאיפה שאנחנו נמצאים. ואז הוא כביכול ימשיך על פני המים, כן? האלכסון שלנו הולך ומתרחק, יבוא מכאן, ימשיך על פני המים, אוקיי? אז ואם הבית הוא כאן, אז אני מוריד אותו, תראי, אני מצייר משהו שכאילו נמצא לי, זאת אומרת, אני עכשיו עושה משהו בתיאוריה, אבל הוא יהיה באיזשהו מרחק מסוים. עכשיו אני תראי, זה עשיתי את הקו הזה וקצת הורדתי, אם שמת לב, אז קצת הורדתי את הקו של הנדמה שהיה טיפה יותר נמוך מהקו הזה, ואז לקחתי מכאן ושמתי אותו מקו המים, שמתי אותו כאן,
נכון? איפה? מכאן לכאן? כן? ושמתי אותו בנקודה הזאת. אז תראי, זה, בגלל שזה לא איזושהי מדידה סופר מדויקת על פי, על פי איזושהי נוסחה או משהו כזה, אנחנו משתמשים בעין ורוצים להסתכל ולהבין שאת העניין הזה שלמעשה הבית יושב כאן, אבל קו המים שאנחנו חושבים עליו הוא יושב מתחתיו, הוא ימשיך מתחתיו, זאת אומרת קו המים הזה זה קו המים, הוא ימשיך מתחת לבית, הבית גבוה והקו המים ימשיך מתחתיו, איפה שהוא ילך לפה, כן? לכיוון הזה. ואז אמרנו, אם אני מוריד פה גם יש מים, כן? אם אני מוריד קו מההמשך של הבית, איפה, באיזה מקום הם ייפגשו? זאת אומרת, זה לא איזשהו קו אלכסוני, זה קו ישר, כי ההשתקפות היא ישרה. אז זה קו ישר, הוא פוגע פה, ואז אני אומר, אוקיי, קו המים יהיה פה. עכשיו, אם תהיה יותר נמוך, או אם תהיה יותר גבוה, אז יש מצב שזה יהיה הרבה יותר מהר להיפגש, או יותר לאט. זאת אומרת, יכול להיות ש, שזה, שהקו שלנו יהיה, הוא יהיה כזה, אז זה ייפגש יותר גבוה. או שהקו שלנו יהיה ממש כזה, אז ייפגש יותר, יותר נמוך, אם אנחנו מאוד נמוכים מבחינת ה... כן, אם היינו מסתכלים על ההשתקפות, היינו שוחים בנהר והיינו מסתכלים על ההשתקפות, הבית היה מאוד מאוד קרוב לגדה. לא היה על הגדה, כי בכל זאת יש גובה של הגדה, אבל הוא היה מאוד קרוב. זאת אומרת, הקו המים יכול היה להיות פה, ואז הבית היה, ההשתקפות שלו הייתה הרבה יותר, הרבה יותר גדולה. זה, זה משהו, אנחנו, אני רואה שאנחנו נחדד את זה עוד קצת יותר בהמשך, אבל להבין שיש איזשהו היגיון בזה שאנחנו רוצים לייצר השתקפות על המים, והגוף שאנחנו משקפים אותו, שמשתקף, הוא לא נמצא על פני המים. ואז אנחנו בעצם מעבירים את פני המים כאילו מתחתיו. זאת האפשרות היחידה שיש לנו לדמיין את זה. אם אנחנו במציאות יוצאים החוצה וזה, אז יש מצב שאנחנו יכולים למדוד את הגובה של ה... ביחס ל... ביחס למציאות, לבדוק את הגובה הזה ואז להעתיק אותו וכולי. אבל אנחנו גם רוצים להבין על סמך מה אנחנו עושים את ההשתקפות הזאת, כי גם במציאות יש לנו את ה... יש לנו את העניין הזה. כן, זה היה ברור. יותר ברור. לא. יופי. מעולה. את רואה שאת שואלת, את מבינה. אוקיי. אנחנו עוד נדבר על זה בהזדמנויות כאלה ואחרות. אני רוצה בשבוע הבא לעשות ציור של השתקפויות עם, עם צבעי מים. אבל עכשיו בוא share screen, נעשה share screen. איזה משהו, משהו נחמד. אוקיי. share. יש! פעילי הטכנולוגיה. כולם רואים את הסירה? אין קול ואין עונה? כן, כן, אני רואה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז בואו נסתכל רגע על, ה... על הסירה הזאת, כי לצערנו, הסירה, המים לא שקטים. וכיוון שהמים לא... בואו, יש לי אנוטיישן, יש לי פה אנוטיישן. הנה חץ, יש לי... draw line. כיוון שהמים פה הם לא שקטים, אז למעשה אנחנו לא פה באיזשהו... אתם רואים את הפלוס הזה? רואים אותו? רואים משהו זז? לא. כן. כן. אז בעצם אנחנו... תראו כאן, כאן למעשה בגלל ה... בגלל ה... אמיר ניר, או יופי. כאן... כאן למעשה הגובה הזה, שהוא קצת יותר קצר מהגובה הזה, ותשימו לב שגם השפה האדומה, אנחנו בכלל לא רואים אותה. יש לנו פה את הקו הזה, יש לנו את הדגלים האלה, את הבדים האלה, שאנחנו יכולים לראות שהם משתקפים פה. דרך אגב, אם נמשיך, תשימו לב משהו מעניין, אם אנחנו נמשיך כאן את קו המים, קו העין שלנו וקו המים, נמשיך אותו מכאן, נעשה פה רגע draw line, כן, נעשה אותו מכאן, נעשה draw line, מכאן לכאן, זה פני המים, נכון? אנחנו מרגישים שאלה פני המים. תשימו לב על הבד הזה ועל הבד הזה כאן. זאת אומרת, אם היינו בצורה דמיונית ממשיכים את הקו של פני המים,
אז היינו מקבלים ממש הכפלה מכאן לכאן, שזה שיוצא שהגובה הזה הוא כפול מהגובה הזה. אין, אפשר לדמיין את העניין הזה. תכף אנחנו נראה בעוד צילום עם חבל איך אפשר לחשוב על העניין הזה. אפשר לראות הדגלים האלה, דגל, אירו, הדגלים האלה הם בכלל אנחנו לא רואים אותם, אבל יש כאן איזה משהו שבעצם נותן לנו קהות. אם אתם מצמצמים את העיניים אתם רואים את זה קצת יותר טוב, קהות שהיא בעצם הקהות של הסירה. עכשיו אני רוצה להסביר איזה משהו לגבי זה שהמים זזים. סטופ שיירינג, יופי. תראו, זה משהו כזה, וזה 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 משהו כזה. המקור שלנו הוא מכאן. זה, אופה, אתם לא רואים. אני עושה את זה פה יותר למה. זה כזה וכזה, נגיד, וכזה וכזה וכזה. זה נניח שאנחנו חושבים על תנועה של הגלים, כן? שזה בעצם הזה, הוא אמור לשבר, הוא בא ככה, הוא אמור לשבר, הוא בא ככה וכולי. זה ציורים סינים יפנים, ופה אנחנו רוצים רק להסביר את העניין. אז מכאן יש לנו איזושהי השתקפות שמגיעה. ההשתקפות הזאת היא פוגעת כאן וחוזרת לכאן, ומכאן היא פוגעת כאן וחוזרת לכאן, והיא פוגעת כאן וחוזרת לכאן, ופוגעת כאן וחוזרת לכאן, פוגעת כאן וחוזרת לכאן. יש לנו איזה מין זיגזג כזה שמייצר לנו למעשה מה שאנחנו, אז מה שאנחנו נראה, נסתכל, אז יהיה לנו קטם כזה וקטם כזה וקטם כזה וקטם כזה וקטם כזה, שזה בעצם אם אנחנו מסתכלים על זה מלמעלה, כן, שאנחנו מסתכלים על בעצם שאנחנו מסתכלים על ההשתקפות הזאת כאן, פה כבר המסה של הסירה לא סותמת מספיק את האור כמו שהיא סותמת כאן, ואז ההשתקפות היא אטומה, אלא כאן בגלל האור, המרחק שמהסירה, האור שנופל והתנועה של המים, אנחנו מקבלים בעצם את כל הקווים האלה. הרי זה, כמו שדיברנו, הקווים האלה כאן למטה, רואים אותם? אתם רואים את זה שאני מצביע? אתם רואים שאני מצביע או לא? כן, רואים. רואים את הסמן. את הסמן, אתם רואים אותו? רואים, כן. אוקיי, סליחה. אז זה, תראו כמה שזה רחוק מהסירה, ואנחנו עדיין רואים את הקווים האלה. למה אנחנו רואים אותם? בגלל מה שהסברתי, שבעצם יש הקרנה, הגלים משמשים בתור איזושהי סוג של מראה שזורקת מגל קטן אחד לגל קטן שני, או מהתנועה הזאת לתנועה הזאת. תסתכלו מה קורה כאן למעלה, כן, שאנחנו רואים את שאנחנו רואים את גם זה יכול להיות נחמד, שאנחנו רואים את זה כאן, שכאן יש לנו מספיק, זה אטום מספיק המקום, לא נכנס אור ואז הוא נשבר, אבל פה כבר נכנס הרבה אור, אז אנחנו מקבלים את העצים, כאן מקבלים אותם שבורים, ותראו כמה שהם ממשיכים פה, ולאט לאט אנחנו נקבל את התחושה הזאת. אז זה משהו שאנחנו רוצים לחשוב עליו. פה תראו שזכינו ביום קסום, שהמים מאוד, מאוד שקטים, ואנחנו יכולים להסתכל ולראות ממש בלי, כמעט בלי תנועה, אפשר לראות פה את הגשר כאן, והוא משתקף כאן. זה קו המים, אוקיי? זה קו המים שלנו. רואים את קו המים שלנו? זה יכול להיות זה.
תכף נחזור לזה, אני רוצה לצייר את הגשר הזה יחד איתכם, אבל רציתי להראות כאן עוד כמה דברים שהם מבחינת העניין. הראיתי לכם קודם את העץ, ואחר כך שמתי עוד עץ שיש לו איזושהי הסתרה. תראו משהו מעניין שקורה כאן. יש לנו פה את האבן הזאת שהיא לפני הסירה, אז אנחנו רואים את ההשתקפות של הסירה כאן, ואנחנו רואים את האבן, ואנחנו רואים פה את ההמשך הזה. ההמשך הזה, אנחנו רואים שזה, אין פה שום דבר בולט של ה... שום דבר בולט מהאבן שמצדיק איזה משהו כזה. פני המים הם כאן, וזה ההשתקפות של האבן. אז יש, אז בעצם ההמשך, כן? כמו שראינו עם עם הצל, פה ההמשך של הגובה של הסירה, הוא ממשיך פה קצת כלפי מטה. מה שאני הייתי רוצה לעשות בשבוע הבא, זה שננסה להתייחס באופן פרטני, נקדיש לזה שיעור שלם, לכל עניין הזה שאיך אנחנו בעצם בונים את השוליים של הצל. יש איזה מין מלאכה בעניין הזה, כל השוליים האלה שהם לא חדים כמו הסירה, אלא בגלל התנועה של המים, יש לנו את השוונצים האלה, כמו שטיח פרום, שאנחנו מקבלים את זה, זה משהו שהוא הוא שווה לחשוב עליו ולראות אותו, ובצבעי מים זה יש איזשהו הסבר שיכול לתת, למצות את זה. אם אתם, עד שאנחנו מגיעים לשבוע הבא, ויש לנו באמצע גם יום כיפור, ונראה איך נצא ממנו, אז אפשר גם באופן לבד להתאמן על העניין הזה. היום אנחנו נעבוד בערב, מי שיהיה, על נוף עירוני, לא מים, אז יש לכם מספיק זמן לעשות את להתאמן על סירות. מה שרציתי להראות דבר נוסף, זה לגבי החבל הזה, שקודם הראיתי לכם על הדגלים, פה הגדלים קצת לא כל כך, זה פה איפשהו הדגל הזה, אבל תשימו לב שהחבל הזה הוא מעל המים, הוא לא נוגע במים, ומה שאני רוצה לדמיין, וזה אין מה לעשות, זה ככה המציאות שלנו, אני רוצה לדמיין שלמעשה יש לי איזשהו קו בין החבל הזה. תראו, פה אין בעיה, פה החבל הוא פוגע במים, אז אנחנו ממשיכים את הקו של המים, והגובה הזה זה כמו הגובה הזה, הגובה הזה זה כמו הגובה הזה, אין לי שום בעיה, אני יכול funny annotation, come draw line, כן, אפשר לעשות פה איזשהו קו ולראות לראות את הגובה הזה ביחס לגובה הזה, אמרנו את אותו דבר. כמובן שפה זה הולך לאיבוד קצת בגלל התנועה, הקו של הזה. פה מה שאני חושב שלמעשה הקו הוא לא על פני המים, אני חושב עליו באיזשהו אופן, אני יכול פה לדייק, אני חושב עליו באיזשהו אופן בצורה כזאת. זאת אומרת שהמרחק בין החבל כאן למרחק בין החבל כאן, זה יהיה אותו מרחק באמצע, כי אחרת הקו שלי לא כך נכון פה, אבל המרחק מכאן לכאן, איך אנחנו נקבע אותו, בעצם זה אותו מרחק מאיזשהו קו דמיוני, בגלל שהחבל לא נמצא על המים. אז ראינו פה שהחבל הוא על המים, אין שום בעיה, החבל פה מעל המים, אז בעצם אנחנו צריכים לחשוב שאנחנו כביכול מעלים קצת את קו המים. אין מה לעשות, זה חלק מהתעתועי ראייה שאנחנו רוצים לחשוב עליהם. אתם יכולים גם לצייר את זה בצורה ספונטנית, אין שום בעיה, זה בסדר, אבל כשאנחנו רוצים לדייק או רוצים להבין, ואנחנו בתור ציירים, אנחנו רוצים להבין את העולם, רוצים להבין איך הדברים נראים, ולמה הם נראים כמו שהם נראים, ולתאר אותם וכולי, אנחנו צריכים גם לדעת את הדברים האלה, מי שמעניין אותו להתעמק בעניין. תראו דרך אגב שאנחנו רואים פה מאוד חד את הסירות, ותראו פה את ההשתקפויות של הבית, של העץ הזה, וכל מה שקורה כאן, שזה מטושטש לגמרי, מהמרחק ומהתנועה שהמים יוצרים. Stop sharing. רגע, לא, share. רציתי share את זה. אוקיי, אז
פה קו המים. רואים את זה, נכון? עכשיו, הקו המים הוא די, הוא די מתון. זאת אומרת שאם אנחנו נמשיך את הקו הזה, יש מצב שבאיזשהו אופן במקום הזה אנחנו נמצאים, פחות או יותר. זאת אומרת, קו העין שלנו קו העין שלנו בעצם הקו הזה, אוקיי, הקו הכחול שאתם רואים אותו. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אנחנו גם רואים את החלק העליון, רואים את החלק העליון של של הגשר מלמטה. זאת אומרת שאנחנו מסתכלים מלמעלה על ה... מסתכלים מלמעלה על המפגש של המים עם הגשר, ומלמטה על החלק העליון של הגשר. ואז לפי זה אני פחות או יותר קובע שקו העין שלי הוא יהיה כאן. זה חשוב לזכור את את הנקודה הזאת. שאלות על זה? לא? יופי. פלאה טכניקה. אז אם אני לא חייב עם סרגל, אבל אפשר לעשות את זה עם סרגל. אמיר, אני רואה קו מים קצת שונה ממה שאתה סימנת בקו האדום. יכול להסתכל על זה שוב? אני אמרתי לך מה אני רואה. למה שונה? מה שונה בו? בצד שמאל. לא, תסתכלי רק על המפגש של הגשר עם ה... זה... כן, נו? כן, בעיניי הוא מפגש במקום אחר, יותר נמוך. רק שנייה, תסתכל את שוב. אז תעשי קצת יותר נמוך. זה קו העין שלנו, אוקיי? אנחנו אומרים זה קו העין שלנו. ואמרנו שזה קצת יותר נמוך, אז אפשר, אני רוצה לצייר את זה ביד חופשית. אני רק לא רוצה לסרטט את זה, לצייר את זה ביד חופשית. אז אפשר לחשוב שהאלכסון הזה, זה האלכסון של הגשר, שהוא בעצם יכול להיות שהוא נפגש כאן, אם יש לי איזושהי נקודת מגוז שאני רוצה לחשוב עליה, עוד כל מיני קווים שנפגשים, אז היא תהיה כאן. למה זה, מה זה נותן לי? זה בעצם, אם זה קו העין, אז אני רוצה לחשוב שהגשר הוא קצת יותר גבוה, כן, מקו העין, ואני רוצה לצייר אותו בצורה כזאת. עכשיו, זה קו המים, זאת אומרת, קו המים, הוא יכול להיות שהוא יבוא לכיוון הזה. מה שאנחנו רואים, אני עושה פה בכוונה קו ישר, בגלל שמה שאנחנו רואים בצילום, אני מקווה שאתם רואים את ה... מה שאני רואה, בגלל שאני בעצם רואה את הצד הזה ואני לא רואה את הצד הזה, מה שאני מקבל שהגשר... אני מימין לגשר, והצד הזה הוא באיזשהו אופן קצת יותר גבוה מאשר הצד הזה. הוא לא יותר נמוך, הוא יותר גבוה. אם הוא היה יותר נמוך, זה היה מעוות לי את הצורה. זאת אומרת שהגשר באיזשהו אופן ייגמר כאן. נעשה אותו קצת יותר מדויק למה שאני רואה. בסדר, מבינים את הנקודה? זאת אומרת, זה אני מרגיש שזה קצת ככה, וזה יכול להיות טיפה יותר גבוה. הפינה הזאת טיפונית יותר גבוהה מאשר הפינה הזאת. הוא קצת באיזושהי סוג של זווית. אז בעצם הוא יהיה, נניח שהוא יהיה קצת יותר כאן. נעשה אותו לפה. מירה, אבל אם צד ימין יותר קרוב אלינו, אז הוא צריך להיות יותר נמוך. אם אתה מסתכל על התמונה מצד ימין.
אז צד ימין הוא יותר קרוב אלינו, אמור להיות יותר נמוך מצד שמאל, צד שמאל אמור להיות יותר רחוק, לא? מבחינת הפרספקטיבה. זה נראה הפוך ממה שאמרת. כאילו אם אתה אומר שאתה מסתכל מצד ימין, אתה רואה את הגשר מצד ימין, אז הצד ימין אמור להיות יותר נמוך, צד שמאל יותר רחוק ממך, אז הוא אמור להיות יותר גבוה. אני מרגיש אותו יותר זה, אני מרגיש אותו יותר... זה, תראי, זה כמעט על אותו, כמעט על אותו, זה, אני מרגיש אותו שהוא קצת יותר נמוך בגלל, אני אגיד לך, בגלל שאני רואה את הפינה הזאת, אז איכשהו, הוא הולך ימינה, הצד הזה, הצד הזה הולך ימינה. זה טריקי, אבל זה תחושה שלי מבחינת ה... אם אני מותח קו, annotation, מתח קו, draw line, מכאן לכאן. כאילו יש איזה מין אבן כזאת קטנה, זה יורד. זה למטה. זה גם נשמע יותר רגיוני מבחינת, כאילו שהצד שמאל הולך... אחורה, הולך לשם, כאילו, הולך פנימה. אני לא מרגיש שזה ככה, בגלל שאנחנו נמצאים מצד ימין, אז זה כאילו... אוקיי, טוב, נעשה ניסיון. נצייר ככה וככה ונראה. כן, כן. אני מרגיש שזה טיפה יותר גבוה, וזה יהיה כאן, וזה בא... אופה, אני סטופ שיירינג. אוקיי. זה ילך לכיוון הזה. נכון, וזה יבוא לכיוון הזה. גבי, אני מקווה שעכשיו זה יותר ברור לך הקו. זה יהיה בין הקו. עכשיו, אם זה פני המים, זה פני המים, אז והגשר שלנו נמצא על פני המים, אז כל מה שיש לי זה לעשות איזושהי הכפלה, נכון? אני עושה פשוט איזו הכפלה, ואני אקבל את הגובה הזה, אני אקבל אותו בעצם כאן, נכון? את הזווית שלי. אתם איתי? אתם מציירים? מה... נכון, זה פני המים. זה קצת יותר, לא, זה קצת יותר. זה פה. אוקיי, הנה. זה כאן, וזה כאן. זאת אומרת, זה יהיה פה, סליחה. מה שאמרנו, זה יותר נמוך. נכון, למה זה יותר נמוך? תראו. זה הקו של המים של הפינה הזאת. זה קו המים של הפינה הזאת. אוקיי? אז מכאן, פה יש לנו, אין לנו השתקפות, אני פשוט מראה לכם את זה. מכאן לכאן, ואחר כך, מכאן לכאן. אוקיי, זאת אומרת, הפינה הזאת היא מתייחסת לקו הזה והפינה הזאת מתייחסת לקו הזה. זה בדיוק כמו שהיה לנו בבית, אוקיי? עם הבית שהיה לנו. בסדר? שהיינו צריכים בעצם לקחת נקודה יותר רחוקה על פני המים. עכשיו הבית יותר קצת, יותר ברור, אני מקווה? מקווה. אוקיי. זה מכאן לכאן. יהיה מכאן לכאן. אין לי פה, אין לי פה את ה... פה אולי טיפה יותר עגול, יותר יפה. אפשר לעשות אותו. זה עושה מספיק יפה. זה יותר יפה, תהנה.
כולם מציירים? יופי. לא. לא? למה? כי אני מסתכלת מה שאתה עושה. אה, אוקיי. הבנת את העניין הזה של, של שתי הקשתות? אני, עוד לא, אני מבינה את זה יותר אינטואיטיבית. אבל הצילום מאוד קיים, אני התפסתי את זה, ומאוד קשה לי באמת לראות את קו המים, ולכן כל החישוב הוא מורכב לי. את לא יכולה לראות את זה על, על המסך או משהו? אני מסתכלת על המסך, אבל טוב, כרגע לא... לא, אצלך, אצלך, את לא יכולה לראות, שלחתי לך את הצילום. שלחתי לך את הצילום, את לא יכולה לראות אותו על המסך? אני צריכה אולי להבהיר קצת את האיזון של התמונה, שאני אראה יותר ברור את הקו של המים, וגם אני חושבת שיש שני קווי מים, יש קו מים אחד, הגדה המרוחקת, וקו מים נוסף בגדה הקרובה, מצד ימין. זה שני קווי מים, גם אצלך. את תבלבלי. לא, זהו, זה לא אינדיבידואלי, איך שאנחנו רואים את הדברים. לא, תקשיבי. איפה הנקודה הגבוהה פה? היא פה, איפה שוב? אנחנו אמרנו... תראי, זה שאת שואלת שאלות, זה... את כנראה... גם נותנת אפשרות שאנשים נוספים יבינו על מה, על מה מדובר. עכשיו אני רוצה לצייר את הגשר הזה, ועכשיו אני רוצה לצייר את הנקודה הזאת, כן, את החלק העליון של של הגשר. החלק העליון של הגשר, אם אני מוריד ממנו קו, הוא פוגע במים, פני המים כאן. פשוט מאוד, פוגע כאן, פני המים. הוא לא פוגע בפני המים של הצד השני של הגשר, נכון? לא פוגע בפני המים האלה, נכון? זאת אומרת שהמפגש הזה כאן של הגשר, יש לו הרי עובי מסוים. המפגש כאן של הגשר עם המים, זה הצד השני של הגשר. הצד הזה הוא נפגש עם החלק הזה של המים, יש מרחק פה. יכול להיות לפעמים מרחק של 3-4 מטר עם הגשר מאוד רחב. כן, אז יכול להיות ממש מרחק גדול למרחק הזה. פרספקטיבית אולי אנחנו רואים אותו קטן, אבל יכול להיות מאוד, מאוד, מאוד גדול. ואז, כן, יש מצב שהפינה הולכת יותר נמוכה. ואז מה שיש זה שהצד הזה הוא לכאן. זאת אומרת שאני אקח את הגובה הזה לפה ולא לפה. לפה, ואני אשים אותו כאן. ופה הוא למעשה יהיה לי את זה. עכשיו, הפינה הגבוהה היא צריכה להיות ממש בקטע הזה, וזה ילך לכיוון הזה, וזה ילך לכיוון הזה, כן? זה הרעיון של איך אני מסמן אותו. עכשיו, כאן בגלל פה בגלל התנועה של יש קצת תנועה של המים, אז אנחנו לא נקבל קו שהוא לגמרי חד, אלא הוא קצת משונן בהתאם לתנועה, ויש תנועה מאוד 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 שקטה של המים, אבל עדיין יש תנועה. אם לא הייתה תנועה, אז היינו רואים ממש קו חד. גם פה דרך אגב הקו הוא לא חד, אנחנו כאילו רואים אותו חד בגלל הקיעות והבהירות, אבל הוא לא ממש קו חד. פה יש לי אבן שמגיעה לכאן. פה יש לי עוד אבן. עוד אבן. בוא נמחוק רגע את כל ההסברים האלה.
תראו שבחלק הפנימי של ההשתקפות בתוך העיגול של הגשר, יש זה מטושטש לגמרי, כל ההשתקפות שם על המים, יש שם קצת יותר איזושהי תנועה, נחשוב על זה טיפה יותר בהיר, בהיר וכהה, אפשר לחשוב על זה בצורה כזאת. זה טיפרון קצת יותר כהה, 4B, שייתן פה, שייתן עבודה. טיפרון שנותן עבודה. עוד יותר עגול כאן. מה שאני רוצה שתחשבו עליו, אפרופו ציור או לימוד מתוך שמיעה, לא הבריאות, מתוך שמיעה או לימוד שאנחנו מתרגלים, יש משהו בזיכרון של הרישום שאנחנו בעצם עושים את זה, משהו, יש משהו בזיכרון הזה שהוא נטמע יותר טוב מאשר כשאנחנו זה כאילו צורב את המוח באיזשהו אופן, שאנחנו חוזרים על משהו הרבה פעמים. אז הוא נהיה חלק מאיתנו, חלק מהתודעה שלנו. תפילות, אני חשבתי הבוקר שהלכתם לשוק או לסופר או למכולת, לא משנה לאן, וקניתם ירקות, אז אתם מוציאים אותם מהסל, מהסקית, לא משנה מה, ושמים על השולחן ולוקחים את הספר סקיצות ועושים 15 דקות רישום של העגבניות, פירות, מה שלא יהיה, ואז אתם יכולים לאכול את זה בכיף. כמו אנשים דתיים, נכון, הם מברכים על כל מה שהם אוכלים. אז אתם יכולים בתור ציירים לעשות הברכה על האוכל, זה היה האם כבר עשית רישום של העגבניה לפני שאתה אוכל אותה, או שאתה אוכל אותה ככה סתם בלי לברך בכלל, או בלי לרשום אותה. תמציאו לכם את הסיבות שלכם למה אתם רוצים לרשום איזה משהו, כי אני חושב שהעניין הזה של הרישום הוא הלב של כל דבר שאנחנו עושים. שמה הדברים נבחנים בסופו של דבר. שמי שמסתכל על הציור שלנו, הדבר הראשון שהוא חווה אותו זה את הרישום. תרצו או לא, אנחנו חווים את הרישום. זה כמובן שאנחנו מגיעים קרוב, אם אנחנו רחוק אז אנחנו לא בכך רואים אם הרישום הוא טוב או לא, רואים קומפוזיציה, אבל כשמתקרבים והרישום הוא לא טוב, הוא לא נכון, הוא לא משכנע,
אז אנחנו נתחיל לראות צבעים יפים, איזה תנועה וכולי וכולי, אבל אנחנו נרגיש שזה משהו שהוא לא שלם מספיק. אז זה כמובן אם יש כוונה בציור, זאת אומרת אנחנו כל ציור אנחנו מגלים את הכוונה שלו, זה לא משהו שהוא שצריך לחפש קשה. אנחנו רואים שאם מישהו ניסה לרשום משהו ולא הצליח או מאוד הצליח, אנחנו רואים את זה ישר, בין נגיד מישהו שפשוט צייר איזה משהו והרישום בכלל לא היה איזה אבסטרק, איזה כתמים, איזה משהו שהרישום הוא לא האישו בעניין הזה. תראו משהו מעניין פה בצילום, מה שדיברנו קודם, תשימו לב על הענן הזה, רואים את הענן הזה כאן למעלה, ותראו איפה הוא מופיע לנו כאן פה למטה, זאת אומרת הוא מתחת לזה, נכון? הוא בדיוק מתחת לגשר במקום שאנחנו מצפים שהוא יהיה, אבל תראו מה קרה לו. בעצם הענן הזה, אפשר לחשוב שלמטה זה אולי הוא היה פה איפשהו, באיזשהו מקום המים שלו היו כאן, ואז הגובה שלו מכאן לכאן, ככה אנחנו נראה אותו, ככה אנחנו בעצם רואים אותו, כן? איזו דוגמה יפה שאפשר לראות הנה העצים האלה שהם משתקפים כאן, אז הם קרובים אלינו, הם קשורים לקו המים הזה, אז זה כמעט אחד לאחד, נכון? המרחק הזה והמרחק הזה, מה שאנחנו יכולים לראות, אבל הענן הוא בעצם קיצר מרחק, ופה הוא מופיע מאחורי הגשר, ופה הוא מופיע הרבה מעל הגשר. אין? אפשר לראות את הדוגמה המוחשית הזאת. כן. תודה. ואיתי, דיברתם איתי? עוד יותר כהה את כל הקטע הזה של הגשר. אז פה אפשר לחשוב על זה כאן בשלב הראשון, זה מה שדיברתי גם על העניין של הסירות וההשתקפות, ממש אפשר לחשוב על זה כאיזושהי צורה משוננת, לא סתם לסיים את זה באיזשהו, אם אנחנו כבר מציירים את זה, אני מתייחס לזה שאם היינו עכשיו מציירים את זה, אז אנחנו רוצים לחשוב על הקו מתאר הזה, איזה מין קו מתאר יש לנו, שהוא כמובן, הוא שונה מהקו מתאר הזה, הקו מתאר הזה הוא חד ומהיר ומאוד ברור לנו, והקו הזה שהוא השתקפות שלו הוא קו שבור, ובאופן טבעי הוא יותר איטי. שזה עוד איזה מושג שתחשבו עליו, אפרופו קווים, קו מהיר וקו איטי. אנחנו באחד השיעורים שלמדנו, אני חושב אולי או בפעם שעברה או באיזשהו אחר, הכנסנו מתחת לגשר, הכנסנו סירה, שזה גם, אם מישהו רוצה להיות יצירתי, יכול גם לעשות את הדבר הזה, להכניס איזושהי סירה. אם לא סירה, אז אולי אפשר לשים פה איזה דמות שפה, אולי איזה דייג או משהו, או שני אנשים, או לא משנה מה, ולשתול אותם. זה אני אומר, אם מישהו רוצה לקחת את הצילום הבנאלי הזה באיזשהו אופן, כן? שלא קורה בו הרבה, ואפילו אפשר נעשה את זה ככה, נעשה פה סירה.
איפה יותר טובו פה? נגיד זה מין סירה ויקינג, חצי ויקינגית כזאת מה שיצא כרגע פה יותר גבור לי וכמובן אם אני שם פה מושיב כאן איזושהי דמות אז כמובן זה כאן, נכון? פה יש לנו את ההשתקפות, אם יש לנו כאן עצים אז פה תהיה לנו גם השתקפות קצת יותר בהירה טיפה אז יבהיר את זה, זה יהיה עדיין כהה אבל זה יבהיר את זה קצת כי הסירה היא טיפה יותר בהירה אז היא משתקפת בצורה כזאת הדמות היא לא לגמרי על הקצה, היא יותר בפנים אז יכול להיות שיהיה רק חלק ממנה זאת אומרת לא יכול להיות אלא יהיה רק חלק מהדמות, לא כל הדמות שהיא תשתקף לנו בתוך המים כן, זה עשי את זה אולי יותר ככה סירה, שתהיה יותר סירה אמיר, הסירה לא צריכה להיות בצל גם? הסירה היא בצל, אבל היא לבנה אז אני, בשביל להראות אותה, אז אני קצת הבהרתי אותה אבל את רואה, אני קצת מוריד את זה בשביל שנראה אותה אז היא בהירה עכשיו, תזכרי שיש לנו פה השתקפות והיא קצת בחוץ זאת אומרת, היא קצת, את רואה שהיא החוצה מה... טיפה החוץ, זה החלק, הוא יושב הוא בתוך ההשתקפות, מתחת לגשר, הוא כבר קצת יצא לכיוון שלנו. כן, אני אומר, אם אנחנו רוצים לחשוב על ההשתקפויות וגם לעשות איזשהו משחק בתוך הציור, שגם אפשר לחשוב על זה בצורה הזאת, להכניס איזשהו עניין לציור הזה. כי הציור הזה, התמונה הזאת היא יפה ונחמדה, אבל אין בה עניין. עכשיו פתאום שיש פה איזשהו מישהו שהוא חוטא מתחת לגשר, זה כבר, יש סיפור, יש תנועה, יש נקודת מיקוד, ומה שנשאר לחשוב זה נגיד מבחינת קומפוזיציה, אולי אפשר לחשוב, להפוך קצת יותר למטה, שנראה את ההשתקפות הזאת. לא יודע, אולי משהו כזה, לא יודע, אפילו רק אני קצת שהסירה דרך אגב, זה אם זה המרכז שלנו, הסירה דרך אגב, אתם רואים היא איפשהו על השליש, בלי כוונה זה יצא ככה, מה שדיברנו אתמול על הקומפוזיציה, שהיא איפשהו במקום הזה ואז אמרנו בוא ניתן פה, אז יכול להיות שניתן פה באזור הזה עם הצמחים האלה, ניתן איזה משהו ואפשר גם עם האבנים כאן לייצר עוד איזשהו מקום של עניין שזה ימשוך קצת לכאן, זה הולך לכאן, הגשר הוא ככה ופה ורטיקלים כאלה, זאת אומרת אנכיים אפשר את הענפים האלה, את העצים האלה שהם מאחורי הגשר אפשר לעשות את זה בצורה כזאת. אז אתם רואים שאנחנו בעצם יכולים להשתמש בהרבה דברים שאנחנו לומדים, ליישם אותם ישר בתוך הציורים, אפילו שזה ברמות של סקיצות, אבל תראו, מסקיצה כזאת, מתמונה כזאת, אתם לוקחים תמונה כזאת ואתם מוסיפים דבר או שניים ומוציאים אותה מההקשר הפוסטרי של התמונה הזאת שאני מצאתי אותה לצערי לא הייתי שם, זה לא צילום שלי אבל אפשר להפוך את זה בינום לאיזשהו משהו שלכם וזה יכול להיות בהחלט יפה ומשובב נפש איך שאומרים את ה... בעיקר בימים האלה שאנחנו מחפשים איזה נחמה, איזה עידוד, איזה משהו
בכיוון הזה. דיברנו בהתחלה על בלנס, אז יש מצב שאני מרגיש שזה קצת נקי מדי, אולי נסגור פה עוד טיפונת איזשהו טון, פה יש לי הרבה אור, אז יכול להיות שקצת אני יוסיף פה, נכניס פה משהו מהצמחייה שאנחנו רואים, אבל לא הייתי רוצה לסגור את זה לגמרי, זאת אומרת לא בכוח לעשות זה. פה אני רואה איזה אבן, לא יודע, צריך לחשוב על האבן הזאת פה למטה, מה לעשות איתה, לא בטוח שהיא תהיה טובה האבן הזאת. בכל מקרה זה הכיוון, זאת התנועה, כן, התנועה היא לכיוון הזה של הסירה, זאת תנועה של כן, שזה הולך לכיוון הזה, עם הפרספקטיבה שלנו לכיוון קו העין, וככה אנחנו בעצם רואים את זה. קצת שאלות, יש משהו? אתמול הייתה לי שיחה עם מישהי שהיא אמרה לי ש... אחרי 40-45 דקות רוב האנשים מאבדים ריכוז בזום, שלא יכולים... זה כאילו ארוך מדי, ועניין אותי, אנחנו עכשיו נגיד שעה ועשרים, משהו כזה, אנחנו בשיעור, אם זה נראה לכם ארוך מדי, או שזה בסדר, או... כבר היה לנו בסבב הקודם, היה לנו שיעורים של כמעט 3 שעות, והחזיקו מעמד לא מעט אנשים. אני מודה שכמה נשברו, אבל היו כאלה שהמשיכו כמעט 3 שעות, אז אני חושב שאם מציירים ואתם עושים משהו ולא רק מקשיבים וצריכים להיות באיזשהו אלרט כזה, אלא גם חלק מהזמן מאוד מרוכזים, אבל חלק מהזמן גם מרוכזים במה שעושים ויוצאים מהזנה לי במקרה הזה, אז זה יכול להיות... הבנתי. אוקיי, תודה רבה. כן, זה בסדר, אולי צריך איזו הפסקה לפעמים, אבל בסדר. הפסקה זה רעיון. הפסקה זה רעיון. אולי שנעשה בצבעי מים וניתן לה... שכבה הראשונה להתייבש, אז אולי אפשר לעשות איזו הפסקה, אבל נראה לי... שזה... כמו בשיעור, כשאנחנו נפגשים. מה זה? כמו כשאנחנו נפגשים אצלך בסטודיו. כן, כן, שיש הפסקה, כן, ברור, ברור. תקרא מינות. בכל מקרה אני טיפה הולכת לאיבוד עם הציור הזה ועם ההסברים. מה זאת אומרת? ואני עושה עכשיו לצייר את זה, נראה מה את זה. מה הבנתי, מה לא, מה נכנס, מה לא. מה לא ברור לך? למשל, לא ברור לי, אני מסתכלת על הרישום שלך. כן. איך קבעת את קו ההורייזן, את קו הראייה? ומתחת לזה את קו המים. יש לך את הקו של המים ויש לך מעל זה את קו ה... נכון, תראי, ברגע שאת עושה אלכסון, שאת רואה משהו שמתרחק ממך, ואת שמה את האלכסון הזה, את רואה את הזווית שלו, אוקיי? ברגע שאת רואה את הזווית שלו, את... תראה את זה בציור על הראשון שלך. הנה, זה קו, זה פה, נכון? זה.
זאב המעל זה במזון לגמרי, זה קבע עין, בסדר. אז אני ראיתי שזה ככה, עכשיו בגלל שזה באיזשהו אופן גם יורד ככה, נכון? זאת אומרת איפשהו, את רואה מי, את רואה מכאן לכאן גם יש איזשהו קו? מאיפה לאיפה? מפה לפה. כן. את רואה מפה, מהנקודה הזאת לנקודה, את רואה שגם יש איזשהו קו, אם תחברי, איך זה? זה לא הולך כלפי מטה, נכון? אם את הולכת, אם את מסתכלת ואת אומרת, אוקיי, אני רוצה לחבר קו על התקרה, מכאן לאן הוא ילך? הוא לא הולך לכאן. הוא לא ילך לכאן, נכון? הוא ילך באיזשהו אופן לכאן. רואה את זה? לא. מה לא? אני יכולה להגיד את זה על כל נקודה, זה יכול להיות כל נקודה. לא, אבל את מסתכלת, את מסתכלת על הקשת הזאת, על הגג הזה, נכון? על על הקשת של ה של ה זה. יש לך את זה, נכון? ויש לך את זה. אוקיי? כן. עכשיו, אז הקו יבוא לפה, נכון? והוא יבוא לפה, ויבוא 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 לפה, נכון? אוקיי? עכשיו, אם זה כאן, ואם זה כאן, מה קורה כאן? קו העין. הבנתי. אז כשאני מסתכל מהנקודה הזאת לנקודה הזאת, גבי, אל תפסיקי לשאול שאלות, כי זה, את פלא הרבה אנשים. אז אני מסתכל מהנקודה הזאת, שאני מתחת לזה, פה אני מעל, נכון? ופה אני מתחת, אז אני אומר, אוקיי, איפה הם ייפגשו? אז ייפגש פה, אז אני רואה, אני עושה את הקו הזה לכאן, ורואה את הקו הזה לכאן, יש לי את קו העין. בסדר? אני קודם, נכון, עשיתי את הקו העין, אבל הסתכלתי איפה הלחסון, אין הלחסון הולך, ולפי זה קבעתי את את נקודת המגוז כביכול שלי. זאת אותה נקודה שיפגש על קו העין ויפגש גם הדבר הזה. מה? אני הבנתי כשהראית לפני רגע את המספר נקודות ראייה, את הקווים שהולכים על הקשת. יכול לחזור לשם? בבקשה? כן. פה יש לך את הקווים, את האלכסונים. תראי, יש קו אחד שהוא אופקי, נכון? זה הקו הזה על קו העין, נכון? כן. זה הקו, זה מקביל, זה המשך של הקו העין. אתה תומת השרירותי? לפי זה. תראי, יש לי איזשהו גובה מסוים, נכון? יש לי גובה מסוים. אז אני מסתכל, אני אומר, מה הגובה שלי ביחס לגובה הזה, לגובה הזה. זה גובה, אוקיי? נכון? זה גובה הקשת, וזה כן. זה כל הגובה הזה. אז אני אומר, בתחושה שלי, שאני מסתכל, אז העין שלי היא לא נמצאת באמצע, היא לא נמצאת למעלה, היא נמצאת קצת יותר למטה, מבחינת האמצע, זה האמצע? מבחינת האמצע היא נמצאת יותר נמוך מהאמצע. מבינה? העין שלי יותר נמוך מהאמצע. ואז אני... זה העין שלי, וזה הקו הזה. את האלכסון התחתון אני מבינה מצוין. עכשיו, איך אתה קובע את קו של נקודת המבט? אם אתה יכול שוב לחזור על זה בבקשה. כשאת נמצאת מול הגשר, אוקיי, זאת הקשת, אוקיי? זאת הקשת, כל הקשת, בסדר? זה הגשר שלנו. את עומדת מול הגשר, ואת אומרת לעצמך, מה זה קו העין? קו העין זה קו שיוצא מהעין שלי ישר מקביל לאדמה, במקרה הזה מקביל למים, אוקיי? איפה זה יפגע? פה, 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 פה. איפה הוא יפגע? מה שאני רואה, שהקו שלי הוא פוגע פחות או יותר פה. אני רואה, אני מסתכל על הגשר הזה, מאיפה שאני נמצא, ואני מדמיין שהעין שלי נמצאת פה, אני מרגיש שהעין שלי נמצאת פה, היא לא נמצאת גבוה פה, או לא נמצאת נמוך פה. את מבינה מה אני אומר? ואז יש לי מהפינה הזאת, לפינה יש לי סוג של התרחקות, זה מתרחק, אוקיי? כן. מתרחק ממני. נכון? זה את מבינה? כן. אוקיי. אז ככה אני מרגיש את זה, ואז אם יש לי פה את הקו הזה, אז יכול להיות שהוא... הוא יגיע באיזשהו אופן לנקודה הזאת, אוקיי? אני צריכה להתאמן על זה, זה לא פשוט לי. בסדר, בסדר.
כולם צריכים להתאמן על זה. זה, זה, אבל זה משהו שהוא מאוד חשוב לתאר את, ה, את המציאות ה, שאנחנו רואים אותה. טוב, תודה. אני רוצה להסתכל על משהו. כן. כן, מטל צודקת. זה טיפה יותר, יותר נמוך. אנחנו לא רואים את זה, פה יש לנו אבן, אבל זה פה יהיה טיפה יותר נמוך. פה יש לנו אבן, וזה מאחורי האבן. כמו הצטלמנו עם מוטה. איפה אתם? את מוטה אני רואה, ואתכם אני לא רואה. אנחנו מאחורי העץ. אז פה הפינה הזאת תהיה מתחת, מתחת לאבן הזאת. עוד שאלות? מה, הכל ברור? דרך אגב, מי שרוצה לעשות את זה בצבעי מים, זה גם יכול להיות נחמד, את, ה, את הגשר הזה. בקיצור, אני... אני מצטערת שהפסדתי אתמול את ההדגמה שלך, פשוט הגיע אליי מאוחר מדי. קצת יותר אפשר להיכנס לזה, אפשר לעשות עם זה. אוקיי, אני רוצה לסכם את ה... אם אין לה עוד שאלות, אז אני רוצה לסכם את, ה... את השיעור, מה, ש... מה שדיברנו עליו היום. נעשה סיכום. יש לנו כמה בעיות, אני כל כך חושב על זה בתור יש בעיות ואנחנו נותנים להם איזשהו פתרון, כן? זה, ה... זה העניין. מה שהתעסקנו היום, אני מניח שאנחנו נדבר עליו עוד כמה פעמים, בגלל שזה משהו שקשור לתפיסת המרחב שלנו בתור ציירים, ו... ופחות לאיזושהי סוג של מתמטיקה, שמי ש... מי שרוצה להתחיל לצייר, הוא צריך ללמוד מתמטיקה. זה הגאונים מיקלאנג'לו ודה וינצ'י ברונלסקי שבנה את, ה... את הדוומו בפירנצה. הם היו פשוט גאונים וידעו לדבר עם ציפורים. אבל מה שאנחנו רוצים להבין, שיש לציירים, יש להם איזושהי תפיסה מרחבית שזאת היא זו שמאפשרת להם לייצר את האשליה. איריס, מה הלכת לאיבוד? היא זאת שמאפשרת להם לייצר את, ה, את האשליה, וזה איזושהי סוג של, של הבנה. תראו, אתם, אם אתם כל היום רק רוצים להעתיק תמונות, אז ככה זה יישאר. אבל אם אתם רוצים קצת להרחיב את עצמכם, לגדול ושהיצירה היא תמלא אתכם יותר, זאת אומרת שאתם יותר מאשר הצליח לי הציור, גדלתי ואני מרגיש טוב, אני התקדמתי כתוצאה מזה ש... התגברתי על הבעיות של הציור הזה. הציור הוא בסך הכל אמצעי בשבילנו, לא התוצאה. בעובדה, גמרתם ציור, חתמתם עליו, אתם כבר לא ממש מעניין אתכם. קיבלתם שני לייקים ונקסט, כן? זה לא זה. אז אני אומר, אנחנו בתור ציירים, אנחנו רוצים להבין ולחדד ולשכלל את היכולות שלנו, להבין את הטבע, להבין את התופעות, ועם החידוד חושים האלה, להתחיל לחוש את העניין הזה. אני אומר, רגע, שנייה, אנחנו לא סיימנו. פרטיסיפנס, איפה זה פרטיסיפנס? יהיה פה. פה. מיוט אול, שנייה. עוד שלוש דקות, אני אבלבל לכם את המוח.
אז אנחנו רוצים להבין כמה דברים ולחוש אותם ואחר כך לנסות וליישם אותם. אז אני אומר, יש לנו כאן את העניין הזה של בעצם אנחנו מעבירים את קו המים מתחת לגוף שאנחנו מציירים אותו, והעברה הזאת היא לא משהו שהוא מובן מאליו. גם כמו שגבי חידדה לנו, לא בדיוק ברור לנו תמיד איפה קו העין שלנו, ואז איזה מין אלכסון יש לנו, איזה מין התרחקות של המים יש לנו בזה, אז פשוט אין מה לעשות, נתרגל את זה עוד פעם, את העניין הזה, ונעשה משהו קצת יותר מורכב, עם בתים, עם עצים, עם הרים שמשתקפים, וממש ניישם את זה הלכה למעשה. אז יש לנו מה שנמצא על פני המים, משתקף בדיוק באותו גודל, ומה שנמצא מאחור, רחוק, אנחנו מעבירים את קו המים מתחתיו, וככה אנחנו מקבלים את הגודל שלו. אז זה מה שעשינו כאן, ומה שעשינו כאן זה לעשות את הגשר הזה, ולהמציא, מי שהמציא גם כמוני סירה, או בן אדם, או דייג, או משהו, גם יכול להיות משהו נחמד. שזה, אני רואה בכלל את הקומפוזיציה, אני רואה שכאן אני יכול לתת איזושהי, לסגור קצת פה עם איזושהי הצללה, לא צריך כל כך הרבה אור שם. ודיברנו גם משהו מאוד חשוב, שהוא הוא עוד סוג של לפתח תחושות, זה לגבי האיזון של, של היצירה שלנו. איך מוצאים ביוטיוב את השיעור הזה, מיד בבקשה? חכי, קודם כל שיסתיים. לא, אחרי שיסתיים, כמובן. יש, אמיר ניר, שיעורים מקוונים. ויהיה כאן שיעור שיקרה השתקפויות. בסדר? אז תודה רבה לכם. לא הבנתי מה שענית לי. עניתי שיש ביוטיוב, אמיר ניר, שיעורים מקוונים. יש לי ערוץ. את מרשבת לערוץ שלי? לא. נו, הגיע הזמן. אוקיי. אמיר ניר ביוטיוב, ותראי, יש שם מעל 100 סרטים כבר. אוקיי. וזה ביומיים שלושה הקרובים יעלה ליוטיוב, ותוכלי לראות אותו. שאלות? תודה אמיר, היה ממש טוב. תודה רבה.